ערב טוב, אנחנו חדר החדשות, כאן עד השעה 5. את היום הזה קיווינו להתחיל בתמונות היסטוריות מביקור ראש הממשלה באיחוד האמירויות, אבל הטיול הזה בוטל ברגע האחרון. ירדן סירבה לאפשר למשלחת לעבור בשטחה האווירית, אולי עין תחת עין אחרי שפורסם כאן אצלנו שישראל מנעה מהנסיך הירדני לבקר בהר הבית. כתב אישום מוגש היום נגד ירין שרפה, חשוד בתקיפתה של בת ה-13 במלונית הקורונה. בין האישומים נגדו, בעילה אסורה בהסכמה, הטרדה מינית, איומים ותקיפה. המפגינות שהגיעו לדיון זעמו על כך שאישום האונס נותר בחוץ. 12 יום לבחירות, והריב החדש שתופס את הכותרות הוא בין ש"ס ליהדות התורה, וזה ריב טעון שמגיע השבוע לדציבלים חדשים ולפסים אישיים. חדשות טובות בגזרת נתוני ההדבקה בקורונה, 2,800 מאומתים חדשים, ומגמת הירידה הזאת נמשכת גם באחוז הבדיקות החיוביות שיורד ל-2% ו-8 עשיריות. מספר החולים שמאושפזים היום במצב קשה עומד על 645, ויותר מ5 מיליון ישראלים וישראליות קיבלו לפחות חיסון אחד נגד נגיף קורונה. מיד נשמע על כל אלה מכתבנו, אבל קודם כל אליך, עמיחי שטיין, כתבנו המדיני, עם כל הפרטים על הביקור ועל הביטול. אז כמו שאמרת, זה באמת היה אמור להיות יום חגיגי, ביקור ראשון רשמי של ראש ממשלה ישראלי באיחוד האמירויות. נתניהו היה אמור להגיע הבוקר, אמנם ביקור קצר וסמלי, שעתיים, רק בשדה התעופה, פגישה עם יורש העזר של איחוד האמירויות, אבל בסוף הביקור הזה מתבטל. הסיבה הרשמית, כך נמסר לנו ממשרד ראש הממשלה, זה העובדה שהירדנים לא נתנו למטוסו של ראש הממשלה לעבור מעל המרחב האווירי של ירדן לצורך ההגעה לאיחוד האמירויות, ונגיד אם לא דרך ירדן, בעצם צריך להאריך את המסלול הזה בשעתיים וחצי, ואת רואה את ההכנות שלה מאחורה, יש פסגה עם ראשי ממשלות צ'כיה והונגריה, ולכן נתניהו לא היה לו בדיוק את כל הזמן שבעולם היום, והביקור כאמור בוטל. הוא מגיע אגב בתגובה באמת לפרסום שלנו אמש בכאן חדשות, על כך ש הנסיך הירדני, יורש העצר הירדני, נסיך חסן, היה אמור להגיע לתפילה בהר הבית, אבל בגלל עימות עם הגורמים הישראלים בנוגע לסדרי הגודל של ההבטחה, הוא בסופו של דבר לא עבר את מעבר אלנבי ולא הגיע לתפילה בהר הבית. כאמור, באמת הביקור הזה, שהיה אמור להיות חגיגי והיסטורי, נהיה בלגן אחד גדול. גנץ, יושב ראש כחול לבן, אומר שנתניהו פוגע ביחסים עם ישראל. את הדברים האלה אומר בהודעה שהוא מוציא לפני זמן קצר, וכאמור, בסופו של דבר הביקור לא יהיה היום, אבל בלשכת ראש הממשלה אומרים שנתניהו ויורש העצר של איחוד האמירויות הבטיחו לקבוע מועד חדש לביטול. עכשיו נצטרך להמתין האם זה אולי כן יקרה לפני הבחירות, או יצטרך להמתין אחרי יום הבוחר בישראל. תודה, מיכאל. כמה זה קורה כשבבוקר ראש הממשלה נמצא עם רעייתו בבית החולים שהושפזה שם לטיפול. תודה, מיכאל. תמשיך להדכן אותנו. עמרי חיים כתבנו לעניינים ערביים, בירדן הגיבו והם תוקפים את ישראל. כן, נכון, אז ממש לפני זמן קצר, לפני כשעתיים, תגובה ראשונה של ירדן, שר החוץ הירדני, איימן א-ספדי, הוא שמגיב לכל האירוע הזה, לפרסום שלנו כאן גם. לדבריו, הביקור של הנסיך בוטל, כי ישראל ניסתה לכפות סידורים חדשים ברגע האחרון על ביקורו של הנסיך בלילה, שצריך להגיד, זה עניין שהוא גם חשוב, בלילה שהוא קדוש עבור המוסלמים, לילה לסרב ולמהרז, העלייה של מוחמד לשמיים ממסגד אל-אקסא. בואי נשמע את הדברים שלו לפני זמן קצר. تفاجأنا في اللحظة الأخيرة أن إسرائيل أرادت أن تفرض ترتيبات جديدة وأن تغير من برنامج الزيارة ما كان سيضيق على المقدسيين في ليلة عبادة لا سيادة لإسرائيل عليها هي في القدس المحتلة وبالتالي لا نقبل بأي تدخل إسرائيلي في شؤونها. אז המריבה פה פשוט הייתה על מי שינה את סידורי ההבטחה, כי בישראל אומרים שהירדנים באו עם זה סידור שונה, והירדנים אומרים שישראלים עשו את זה. נכון, אז הירדני, כמו ששמענו, אומר, ברגע האחרון ישראל רצתה להטיל עלינו סידורים חדשים, אנחנו אומרים, הירדנים הגיעו לכאן עם סידורי ההבטחה חדשים, משהו שלא יכולנו לתת לו לקרות, להיכנס ככה למדינה, ולמעשה עוד דברים שאומר שר החוץ הירדן, הוא אומר, אנחנו לא רצינו להפריע לאנשי ירושלים המוסלמים בלילה הקדוש הזה, לא רצינו להביא את הנסיך עם סידורי הבטחה כאלה ואחרים, לא רצינו להפריע לנו כאן, ולכן החלטנו לעשות פרסה, להחזיר את הנסיך הביתה, וזה בעצם עוד אירוע בהשתלשלויות רבות של אירועים במתיחות הזאת, העולה ויורדת בין ירדן לישראל.
הר הבית מבחינת ירדן, זה חשוב להגיד, הוא קו אדום. מבחינתם הריבונות, כמו ששמענו, היא של הירדנים שם, והם לא מוכנים לעבור על הדבר הזה, על סדר היום. זה אירוע שהוא יותר גדול ממה שראינו בעת האחרונה, אבל בהחלט עוד אירוע בעליות והמורדות האלה ביחסים בין ירדן לישראל. תודה עמרי. תודה רבה. ובדיוק על כך אנחנו נרצה לדבר איתך, קסניה סבטלובה, לשעבר חברת כנסת, היום מנהלת התוכנית ליחסי ישראל והמזרח התיכון במכון מתווים. היה פה סוג של פשוט עין תחת עין, נכון? אתם מנעתם את הביקור של הנסיך, אנחנו נמנע את הביקור של נתניהו. בדיוק מאיה, ולצערנו הרב, הנושא הזה שאמור היה להיות נושא שפותרים אותו מבחינה מקצועית, בדרגים המקצועיים, מהר מאוד וללא שום התמהמהות, אז הנושא הזה של ההבטחה של הנסיך שרצה לבקר בהר הבית, שזה דבר שבשגרה יש לומר, הביקורים האלה מתקיימים מעת לעת, בפעם האחרונה אני זוכרת את הביקור של נסיך ההאשם, הבן הצעיר של חוסיין בשנת 2012, הכל עבר חלק, וגם אם פתאום רוצים להכניס יותר אנשי ביטחון מקודם, האם בעצם זאת העילה למניעה של הביקור הירדני אצלנו בהר הבית, ויש לזכור שהנושא הזה של הר הבית הוא מקפיץ את הירדנים, הוא רגיש ביותר, והירדנים ככה מרגישים שישראל זנחה אותם לטובת החברים החדשים במפרץ. זהו, רציתי לשאול אותך, את האמת, הסיפור הזה גם כמו שרועי שרון פרסם כאן אתמול בחדשות הערב, רק בגבול, במעבר אלנבי, מוסבבו לאחור והנסיך היה צריך לחזור הביתה, יש משהו בחזרה הזאת של בן מלוכה ברגע האחרון שיכול להיות איזשהו קו אדום מבחינתם? זה בדיוק קו אדום, כי זה ממש, זה מקפיץ את כל הטריגרים של הירדנים, שהם גם ככה חוששים שמנסים לדחוק אותם מהר הבית, אולי לטובת הסעודים, כן? והדבר הזה דיברו לו פעם בירושלים. את יודעת, זה לא דברים שהם ממציאים אותם לגמרי, כי זה גם פורסם בתקשורת המיינסטרימית כאן במדינת ישראל, שאולי צריך לחשוב על למי צריכה להיות הריבונות הזאת. האם עדיין לירדנים, אולי לבעלים אחרים, אולי לחברים החדשים שלנו. אז אני יכולה להגיד לך שזה בהחלט נושא של גם כבוד המשפחה, משפחת המלוכה, זה הכבוד של ירדן. זה נתפס כאלבון צורב לכל ירדני באשר הוא. וככה באמת מדברים וכותבים על זה ברשתות החברתיות בירדן. ואני יכולה רק להגיד לך שחבל מאוד שיחסים אסטרטגיים וחשובים ממדרגה ראשונה, כמו עם היחסים שלנו עם ירדן, גבול משותף של 336 קילומטר בסך הכל, אינטרסים ביטחוניים משותפים, ועבודה מעולה בסך הכל ב-25 שנים האלה של שלום, עכשיו קצת יותר, ככה לאט לאט הם נפגעים והם יורדים לטמיון, והם נהרסים ממש נגד עינינו. מה מבחינתם לדעתך תהיה חציית קו אדום שאי אפשר יהיה לחזור בה? מה יהיה הגבול האחרון? יש הרבה דברים שיכולים לגרום לכך שירדן תחזיר את השגריר שלה בהתחלה, ולאחר מכן זה אולי יוביל בכלל לביטול השגרירות שלהם כאן. הם כמעט כולם נוגעים איכשהו בעניין של הר הבית. אז בנייה ישראלית שלא מתואמת איתם ולא עברה את שבע עיניים הירדניות. הפגיעה בכל מה שנתפס ביניהם כריבונות ירדנית בהר הבית. הניסיון הזה להחליף את הירדנים באחרים, בין אם זה למשל הסעודים או גורמים מפרצים אחרים שעל כך מדברים אצלנו, יש לומר, כל הזמן. זה נתפס ביניהם כבהחלט קו אדום, וכמובן שהידרדרות עם הפלסטינים, שלא עלינו, אבל זה משהו שיכול להתרחש עכשיו לאור ההתקרבות של הבחירות ברשות הפלסטינית. אולי יגידו בממשלה, עוטיף כבר את החברים החדשים שלנו מהמפרץ, את איחוד האמירויות, אולי אפילו את סעודיה, מדינות שהן גם עשירות יותר מאשר את ירדן. תראי, זה לא עניין של עדיף. כי עדיף לנו שכל המזרח התיכון יהיו חברים שלנו. זה ברור, זה בסדר, אבל אם את צריכה לתעדף. אבל אנחנו צריכים, גם אנחנו צריכים להתמקד גם בחברויות החדשות והקשרים המבטיחים מאוד עם המפרץ, עם מרוקו, עם סודן, אבל לא לשכוח שמדינות הליבה במזרח התיכון, הן המדינות בלבנט, שהן בלב ליבו של האזור שלנו, והן גובלות בנו, זה מצרים, כן. זה ירדן. וזה שאנחנו ככה מתייחסים עכשיו בזלזול, הממשלה מתייחסת בזלזול מאוד גדול, לא מיישמים את ההסכמים הקיימים, לא מיישמים את התוכניות הגדולות שהיו יכולות להביא איזושהי רווחה כלכלית לממלכה ההאשמית. הדברים האלה, אנחנו יכולים לדבר על מכלול של השנים האחרונות, הם פוגעים מאוד ביחסים האסטרטגיים בינינו לבין אמן.
תראי, אני צריכה לומר מילה טובה לשר החוץ גבי אשכנזי, שלאחרונה נפגש מספר פעמים עם השר החוץ הירדני. ויש איזושהי תקשורת שככה התחדשה, אבל ממש ממש בחודשים האחרונים. צריך להמשיך, להמשיך ברוח הזאת. צריך להמשיך בהידברות עם הצד הירדני. צריך ללבן איתם את העניינים שקשורים להר הבית, לתאם איתם, וקודם כל לגרום להם להרגיש רצויים ושותפים לכל המהלך האדיר הזה שמתרחש עכשיו במזרח התיכון. הסכמי אברהם, לא בלי ירדן. אבל איך עושים את זה? כי זה בינתיים לא כולל אותם, זה כולל חברות אחרות מהמפרץ. זה קצת להלך על ביצים כאן, לא? כי אם את הולכת לכיוון, אולי את לא שומעת אותנו, חברת הכנסת לשעבר קסניה סמטלובה. טוב, ניתק הקשר הזה, בינתיים נודה לך על הרעיון הזה. שלום, כתבנו נוב ראובני. ירידה במספרים, בתחלואה הקשה, באחוז הבדיקות החיוביות, אפשר כבר לסכם את האירוע? תראי, בואי לא נגזים, כבר הופתענו לא פעם ולא פעמיים מהנגיף הזה שנמצא כאן כבר שנה, אבל באמת כבר כמה ימים של ירידה מעודדת בנתונים, והיום זה נמשך, מקדם ההדבקה יורד כבר ל-0.85, שבוע שעבר הוא היה באזור האחת, אפילו מעל, זאת ירידה מאוד יפה, גם שיעור הבדיקות החיוביות היום, מתחת ל-3%, 2.9%, זה הנמוך ביותר מזה כ3 חודשים, אנחנו רואים את הירידה נמשכת גם במספר החולים הקשים, וכל המגמות האלה קורות גם כשאנחנו שבועיים אחרי פורים, ובעיצומו של פתיחת המשק ועוד ועוד פתיחות, ואנחנו רואים שלמרות כל זה, למרות הסכנה והחשש שהיה, הנתונים ממשיכים לרדת, וזה בהחלט מעודד. אפילו פרופסור חזי לוי היום אומר בתדרוך שהוא עורך לכתבים, שגם במשרד הבריאות ציפו לנתונים פחות טובים ממה שאנחנו רואים עכשיו, אז ההפתעה הזו ככה כולם שותפים לה, וכבר מתחילים אולי אפילו לדבר גם על המשך ההקלות, זאת אומרת, החלטות עוד לא התקבלו בשבוע הקרוב, כי אנחנו עדיין רק כמה ימים אחרי השלב האחרון בפתיחה, אבל כן מתכוונים לדון בשבוע הבא, והדברים שדנים בהם זה הרחבת התפוסות במקומות שנפתחו, אולי הרחבת מגבלות ההתקהלות, וגם עוד דבר שיעלה על הפרק זה פתיחה גם של אולי יותר כיתות באזורים שכרגע הן עדיין סגורות בהן. אולי נראה דברים שאמר בנושא הזה היום פרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות. זה יכול לבוא לידי ביטוי באירועי ספורט, באירועי תרבות, בבתי כנסת, ההתנהגות בפורים, המסיבות ההמוניות ברחובות, המסיבות בכל המגזרים, היו דבר מסוכן שיכולות לעורר תחלואה. אסור לנו לעשות את זה, גם כעת לקראת פסח, גם בפסח, אנחנו צריכים, כפי שאמרתי, לנהוג בזהירות, המחלה עדיין לא מאחורינו. לא הרבה פעמים רואים את מנכ״ל משרד הבריאות מחוייך בתדרוכים שלו, זה כבר טוב. אבל בלי שעננות. בלי שעננות, אבל רק חיוך זה גם סימן טוב. זה נכון. אבל עוד אחת מהסימנים, הקלות שעתידות לבוא, זה גם אפילו פתיחת הגבול לסיני. נכון, וזה עתיד לקרות. הממשלה החליטה היום להטיל על שרי הבריאות, התחבורה, הפנים והתיירות, לגבש בתוך שבוע לכל היותר מתווה שיאפשר מעבר ישראלים למצרים, לסיני, דרך מעבר הגבול בטאבה. אז הפתיחה עצמה אמורה להיות ככל הנראה תוך עד שבועיים, אז יכול להיות שכבר בפסח ישראלים יוכלו. שבוע למתווה, נקווה שזה יספיק. תודה רבה, נוב ראובני. בשמחה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, תכף נחזור. יום הבחירות לכנסת ה-24 מתקרב. כדי להבטיח את תואר הבחירות, בכל קלפי יהיו שני מזכירי ועדת קלפי, ומפקח תואר בחירות. אותו אפשר לזהות לפי אפוד מיוחד, תג ועליו שם ומצלמת גוף. חשוב להדגיש, מצלמת הגוף אינה מצלמת. היא תופעל רק במקרים חריגים, בלי לצלם את הבוחרים עצמם, ומתוך שמירה על הזכות לפרטיות. במקרה של חשד לאי סדרים בהליך ההצבעה, רק למפקח תואר בחירות הסמכות לצלם. כל צילום אחר בתחום הקלפי עלול להוות עבירה פלילית. למען הסר ספק, לא מוצבות מצלמות נוספות במתחמי הקלפיות. בתום היום ייפתחו הקלפיות בעלות המנעול המיוחד והמכסה הכפול, ומפקחי תואר הבחירות יתעדו את הליך ספירת הקולות במלואו. כך נוכל לשמור על בחירות הוגנות וטהורות. בוועדת הבחירות המרכזית לכנסת עושים הכל כדי שנוכל להצביע בבטחה. בואו להצביע. בטוח להגיע. כאן 11 מציג
הודעה לבוחר. תקשיבו, תקשיבו. לפני שאתם שמים להם פתק בקלפי, בול באמצע, מרכז קיצוני רדיקלי. אל תשכחו, הגעתי את השט! שאין פתק החלפה. בוקר טוב, ישראל. סדרה חדשה. טוב למות ביד הבונוס. אז דרוביה. עדי דואבל, אני חק ואתה חרק. שנכנסת, אופס, בכנסת. בא להתקלח, מה, ככה זה? מותק בול באמצע, סדרה חדשה, בכל ערב אחרי החדשות. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הערב זהו זה, ברבע לעשר. ברבע לעשר? אחרי מותק בול באמצע. רק אז זה בא? כן. התוכנית בחסות... פילדלפיה, הקרם של גבינת השמנת. שלום כתבתנו ורד פלמן. שלום. אז ירין שרף מואשם בבעילה אסורה בבת ה-13 במלונית הקורונה, ולא באונס, כך הפרקליטות מודיעה היום בהגשת כתב האישום, ויש על זה הרבה מאוד ביקורת. כן, הרבה מאוד, סערה די גדולה הייתי אומרת, בקרב ארגונים גם שתומכים בנפגעות תקיפה מינית, ולא רק, גם ארגוני נשים בכללותן. וכפי שציינת, בעצם הוא נאשם היום בבית משפט השלום בתל אביב, סליחה, בעבירה של בעילה אסורה בהסכמה, הטרדה מינית, תקיפה, אספקת משקה אלכוהולי לקטין, איומים, וכתב האישום היה הוא באמת כתב אישום שמגולל איך בעצם הוא כל הזמן מנסה ליצור מגע מיני עם אותה ילדה, בת 13, היא בהתחלה כותבת לו גם, אני בת 14, ואומרת לו מה לי ולך, אתה הרבה יותר גדול ממני וכולי, והוא ממשיך וממשיך ונוצרות שם אינטראקציות שבמהלכם הוא גם נותן לה ומשקה אותה בוודקה, לאחר מכן הוא פשוט עולה גם בהזדמנות אחת, היא אומרת לו בוא תעלה, בהזדמנות שנייה הוא פשוט אחרי שהיא אומרת לו אני צריכה זמן, הוא פשוט עולה מיוזמתו לחדר שלה ונכנס לשם, ובאחד האירועים גם הוא נותן לה סתירה. וכאמור, יש פה הבדל ניכר. ההבדל הניכר העיקרי הוא שגם ברמת האנישה שיכולה להיות פה בין בעילה אסורה בהסכמה לבין אונס, שני בתי משפט שונים, בין בית משפט מחוזי לבין בית משפט שלום, ולכן גם הרבה מאוד גורמים יצאו נגד זה. אני יכולה לומר שבמועצה לשלום הילד, שם טוענות גם היועצת המשפטית של המועצה לשלום הילד, אומרת העובדה שאותה ילדה הייתה בלי יכולת לצאת משם, בעצם בלי שהיא יכלה לבחור להיות במלונית הזאת, העובדה בעצם שהיא לא יכלה להימלט, גם אחרי שהיא אימו עליה, לא יכולה לבסס פה איזושהי הסכמה לאירוע הזה. גם איגוד ברכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית, גם אין יצאו נגד ההחלטה הזאת שלא להאשים אותו באונס. שדולת הנשים קוראת יחד עם הלובי למאבק באלימות מינית, לשלוח מכתבים לממלא מקום פרקליט המדינה עמית אייסמן, כדי שבעצם כתב האישום הזה יתוקן ויכלול גם עבירת אונס. כאמור, סערה גדולה, ובינתיים בית המשפט השלום בתל אביב האריך את מעצרו של ירין שרף עד יום רביעי הבא. הפרקליטות ביקשה להאריך את מעצרו אותו מהליכים. בוא נשמע דברים שאמרה לפני זמן קצר בבית המשפט אמא של הנערה, של הילדה הזאת, לכתבנו דניאל אלעזר. אתה אמרת לה את החיים. אתה יודע שהיא רואה לך בלילות בפלשבקים מטורפים. אתה יודע שהיא קטנטונת גור קטן. תודה רבה, ורד. תודה. אנחנו לבחירות עכשיו. אם נשאל מה השתנה הסבב הבחירות הזה, כנראה עקיבא וייס כתבנו שזה הולך להיות הקרב בין יהדות התורה וש"ס. כן, מאיה, אנחנו מדברים על מפלגת יהדות התורה האשכנזית, שכוללת את אגודת ישראל ודגל התורה הליטאית בפנים. ומצד שני אנחנו רואים את מפלגת ש"ס, ועל מה בעצם המאבק הפעם הבחירות האלה? זה על קולות של בני התורה הספרדים, אותם תלמידים ספרדים שלמדו בישיבות אשכנזיות ליטאיות, או לא רק, ושם יש קריאה של ראשי ישיבות ליטאיות, מי שמשתייכים לדגל התורה, כן להגיע ולתמוך ביהדות התורה ולא בש"ס, למרות שהם הם מזרחים, הם אמורים לתמוך במפלגה המזרחית, וזה בעצם גורם לחיכוך מאוד גדול. למה זה מגיע החיכוך הזה?
כי ביהדות התורה חוששים מאוד מבריחה של קולות, אנחנו מדברים על קולות של חסידי חב"ד או קהילות אחרות שילכו לסמוטריץ' או לאחרים, והם אומרים אם אנחנו גם מפסידים גם את בני התורה הספרדים אנחנו במצב קשה, וזה בעצם מוביל לאיזה עימות, לחילופי דברים קשים. ראינו את גפני אומר באיזה כנס שהוא קורא לשסניקים, למפלגת שס, גזענים, וזה הדבר הזה הולך ומתפתח, ראינו גם תגובות מזה. אבל בואי נראה משהו שהיה אתמול באולפן של רדיו קול חי בהגשת איתי גדסי ואבי רבינה. הם מערכים את הדוברים אולי של המפלגות, את לא רשמים אולי, ירח טוקר של גפני ואיציק סודרי הדובר המתולוגי של שס, ושם הוויכוח הזה סביב הבני תורה ולמי צריך לשמוע, לרבנים הספרדים או לאשכנזים, זה מגיע לתוך האולפן. בואו נראה את האימות הזה. אתה לא תגיד מילה על ראשי הישיבות שלנו. מותר להם לומר מה שהם רוצים. אבל למה אתם פה? אני אמור כאן איתך, כל מקום שצריך. אתה לא תגיד מילה על ראשי הישיבות. אני אמור ואני אלך. שבו, אפשר. שבו, אפשר לנהל דיון. אתה לא תגיד נגד ראשי הישיבות שלנו. אפשר לנהל דיון, חברים. ראשי הישיבות הם מעל כולם. מעל הפוליטיקה שלך. למה אתה הולך? שב, תתמודד. תתמודד. תתמודד עם הדברים. ראשי הישיבות שלנו הם לא פחלות. אני לא יודע, ירדו מדעתם. עימות כבר לא יהיה שם בין נציגי המפלגות עצמם, אם ככה זה נראה עם הדוברים. וזה מדובר עוד ביוצאי התקשורת של המפלגה, שבעצם עובדים עם הקמפיין, אבל אין ספק שמדובר פה בסוף בשאלה לאיזה רבנים שומעים, בפרט בבני התורה הספרדים, שמצד אחד משתייכים במוצא שלהם לציבור הספרדי, וחלקם יש להם רבנים אשכנזים שנולדו בישיבות לתאיות, וזה בעצם קוריאה. מצד שני, ביהדות התורה יש להם גם מאבק מול הדתי-לאומי, מול הציונות הדתית. ראינו שם שרבנים מתוך הציונות הדתית שבעבר תמכו ביהדות התורה חזרו הביתה לסמוטריץ'. מצד שני, אנחנו רואים את סמוטריץ' מנסה לקחת קולות מתוך חסידות חב"ד, אדמו"רים ימנים שיכולים להתחבר עם המסרים של סמוטריץ' ושל בן גביר, וכאן יש מאבק מאוד משמעותי בין אותן מפלגות, אבל אין ספק שהמאבק הפנים חרדי זה בין שס ודגל התורה, וגם הם מעדיפים לריב בחוץ, בתוך הבית, מאשר לריב מול סמוטריץ', ששם בעצם הם מערים שיהדות התורה חלשה, והם פחות רוצים לשדר את זה לציבור. תודה, עקיבא. תודה. אנחנו לסרטון ובו העדות על הסכם סודי לכאורה בין ראש הממשלה נתניהו לאשתו שרה נתניהו, והוא שר היום מיוטיוב והוחזר אחרי זמן קצר. כתבנו משה שטיימץ, אתה דיברת עם דוד ארצי, מי שמדבר שם בסרטון. כן, הסיפור הזה קצת מוזר, גם העיתוי שלו צריך לומר ביושר תמוע, כי אותו יהודי בשם דוד ארצי, מי שהיה סמנכ"ל בתעשייה האווירית ויושב ראש מכון היצוא ומצטלם בסרטון הזה, אנחנו רואים אותו על המסך עכשיו, טוען שהוא לפני יותר מ-20 שנה נחשף להסכם בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לרעייתו הגברת שרה נתניהו, הסכם שלכאורה לטענתו מאפשר לגברת נתניהו מעורבות בענייני מדינה. למה 20 שנה הוא שותק דוד ארצי ורק עכשיו הוא נזכר בעצם להצטלם, לספר על אותו הסכם? שאלנו אותו השבוע את השאלה הזו, בואי נשמע. אתה מתאר שכבר אז הזדעזעת מההסכם הזה 20 שנה, שמרת את זה בבטן. לא, אני אגיד לך מה, אני הייתי משנה למנכ״ל בתעשייה אווירית, וכאיש תעשייה אווירית הייתי מנוע להתעסק בדברים כאלה, ואני פרשתי לפני 4 שנים. אז שאלנו אותו, אם פרשת לפני 4 שנים, למה... אז למה לא לפני 4 שנים? למה לא לפני 4 שנים? לא קיבלנו תשובה ברורה לדבר הזה. כך או כך, הסרטון הזה חורך את האינטרנט, הוא הורד מהרשת ואחר כך חזר אליו. נאמר שיש הרבה שאלות סביב הטענה הזאת. קודם כל, גם אם לכאורה יש הסכם כזה, הרי שלהסכם כנראה אין תוקף חוקי. כמובן השאלה למה עכשיו, והוא טוען, ארצי בעצם טוען שמי שהראה לו את ההסכם אז זה עורך הדין דוד שמרון. שמרון מכחיש בתוקף, הוא אמנם מודה שהוא היה בקשר עם ארצי באותה תקופה, אבל הוא מכחיש בתוקף קודם כל קיומו של הסכם כזה שהוא לפי הטענה ניסח, ובטח לא שהוא הראה אותו לארצי. וגם מלשכת ראש הממשלה אומרים בתגובה שמדובר בטענות שקריות שיטופלו משפטית. תודה משה. בית המשפט בחיפה קיבל היום את ערעור המדינה בגזר דינו של משה איבגי, כתבנו חן ביאר, מצטרף מבית המשפט, שהרשיע בעצם את איבגי בסעיפי האישום המקוריים.
נכון, מאיה, בית המשפט המחוזי כאן בחיפה הופך את ההחלטה של שופט בית משפט השלום זיו אריאלי, מרשיע את השחקן משה איבגי בכל סעיפי האישום נגדו, מרשיע אותו בעבירות מין בשלוש נשים שונות, עבירות של מעשה מגונה והטרדה מינית, מה שהיה מאוד משמעותי בתיק הזה, ובמובן הזה יש כאן אמירה של בית המשפט המחוזי, הוא שגם השופט בבית משפט השלום שבחר לזכות את משה איבגי מחמת הספק בחלק מהאישומים, האמין והעדיף את גרסת המתלוננות על גרסתו של איבגי, אבל חשב שבחלק מהמקרים לגבי שתיים מהמתלוננות המעשים לא מגיעים לכדי עבירה פלילית, אולי הם מגעילים, אולי הם לא ראויים, אבל עבירה פלילית לא הייתה כאן, ובית המשפט המחוזי הופך את ההחלטה הזאת ואומר, הייתה גם הייתה עבירה פלילית. אנחנו מדברים על מקרה אחד שבו היה מגע באזורים אינטימיים של אחת הנשים, איבגי טען שזה היה משהו לא מודע, שנעשה בטעות שלא בידיעתו, בית המשפט היום דוחה את הגרסה הזו. מקרה אחר שבו לא הייתה החלטה פה אחד, אלא החלטה ברוב קולות, מדובר על הטרדה מינית מילולית למעשה, דברים שאמר איבגי לאישה שהוא פגש באופן אקראי ברחוב ולא הכיר אותה קודם לכן. בית המשפט גם דוחה את האירור של איבגי עצמו ומותיר את ההרשאות הקודמות שלו, שתי הרשאות בעבירות של מעשה מגונה על קנן. כאן מדובר במגע בגבה, מתחת לחולצה, בעובדת שעבדה איתו בהפקות שונות במסגרת פעילותו כשחקן. בית המשפט מחליט שהתיק הזה חוזר עכשיו למעשה שוב לבית משפט השלום, שידון מחדש בעונשו של איבגי. נזכיר שהעונש המקורי על ההרשעה היה עונש של 6 חודשי עבודות שירות. הפרקליטות ביקשה רק על הסעיפים שבהם הוא הורשע מלכתחילה עונש של מאסר בפועל, מאסר אפילו לא קצר של 15 חודשים, ועכשיו אנחנו מבינים שהדרישה תהיה כבר מאסר ממושך הרבה יותר, והערכה היא שאחרי ההרשעה הזו בית המשפט יהיה לו קשה מאוד להימנע מלגזור על איבגי עונש של מאסר בפועל, אבל אנחנו נאלץ להמתין עוד חזון למועד בעניין הזה. איטליה, דנמרק ואוסטריה הן רק חלק מהמדינות שהודיעו בימים האחרונים שהן מפסיקות את השימוש בחיסונים של אסטרזניקה. מיכל רשף, שלום. הסיבה היא בעצם תופעות הלוואי שהתגלו. כן, אבל צריך להיזהר עם זה, כי אנחנו מדברות בעצם על כמה מקרים שהתגלו, חלקם במדינות האלה, בעיקר המקרה האוסטרי הוא יותר מדהיג, תכף נגיע אליו, של תופעה של קרישי דם. עכשיו צריך לומר, בשלב הזה לא התגלה שום קשר בין המקרים הללו לבין החיסון של חברת אסטרזניקה. המדינות שאנחנו מדברות עליהן, כמה מדינות באיחוד האירופי, הזכרת אותן, גם נורווגיה, ליטא, לוקסמבורג, שמפסיקות באופן זמני את המתן של חיסון של חברת אסטרזניקה. בדנמרק לצורך העניין מתייחסים לזה כאיזשהו צעד מניעתי. באוסטריה עשו את זה כבר לפני כמה ימים, לאחר מקרה של אישה שמתה 10 ימים לאחר החיסון. האיחוד האירופי בודק את המקרה הזה, אבל כרגע נדגיש, אין שום קשר שהוכח בין החיסון של חברת אסטרזניקה, שגם נזכיר נבדק במבדקים קליניים, עבר את כל האישורים הנדרשים של כמה סוכנויות בריאות, ולא נמצא בו שום ממצא מחשיד, שום בעיה. וגם נגיד שבאיחוד האירופי אומרים שהשכיחות של מקרים של קרישי דם בעצם זהה לשכיחות שלהם באוכלוסייה. אז עכשיו כאיזשהו צעד מניעתי העניין הזה נבדק. כאמור, כפי שאמרת, כמה מדינות ברחבי אירופה עצרו את השימוש בחיסון הזה בשלב הזה. באוסטריה צריך לומר, הם עצרו את השימוש בחיסון רק בחיסון מתוך משלוח אחד מאוד ספציפי, שאיכשהו היה ניתן לקשר אותו לשני מקרים כאלה. והסיפור הזה עוצר שוב את מבצע ההתחסנות באירופה, שגם ככה מדשדש, בין היתר בגלל העיכובים בהספקה של החיסונים של חברת אסטרזניקה. נקווה שהם יוכלו להתחיל לחזור לחסן בקצב קצת יותר מהיר בקרוב. בתקווה שהאישור של החיסון של ג'ונסון אנד ג'ונסון שהיה לפני זמן קצר, אולי זה יתרום באיזשהו משהו. מיכל רשף, תודה רבה. תודה. הפסקה קצרה, תכף נחזור. אני מתחילה להיות חברת כנסת. זה מותק מורדכי. מה זה מותק מורדכי הזה? בחסותה של המדינה. זה בחור בקיסרים. איזה דלק היא נוסעת. רצית אופוזיציה. אבל את קואליציה. היא קואליציה? מותק בול באמצע. סדרה חדשה. בכל ערב אחרי החדשות. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11.
הערב בעד כאן, נעזוב את כל העניינים השוליים בצד ונדבר על מה שחשוב באמת, רשימת היפים והנכונים של פנאי פלוס. ואם כבר יפים ונכונים, תראו מאיתנו הערב, עידן אלטר וומן. יחד איתו נחגוג את החזרה לשגרה. עידן, יצאת לבלות כבר? אני לא זוכר איך. ככה. ככה, בן אדם. ככה. כן, אטינגר לא. נבוא לכתר את אח שלך. למה אני? מה, אני נער מעורר? אתה מה? מה את חושבת שהיו אנשים בתקופת המהפכה התעשייתית לפני שהמציאו את השעון המעורר? בוא, אתה לא אחרי ששומע היסטוריה לילדים. יותר ממיליון ושמונה מאות אלף האזנות להיסטוריה לילדים. ההסקט הידעני והמרתק שכל הילדים אוהבים. כאן הסקטים ממשיכה להוביל את מהפכת הפודקאסטים בישראל באין ספור הסקטים לכל גיל ובכל זמן. עכשיו, באתר וביישומון כאן, גם בטלפון וגם ביישומון החדש לרכב שלכם. התוכנית בחסות תה אימפרה, תה ציילוני אמיתי, גם למי שאוהב תה חזק. לשמיעה טבעית יותר, ריסון וואן, מכשיר שמיעה מהפכני, מבית אודיומדיק. סימנס מציגה את השף הפרטי שלכם, תנור בעל תוכניות אוטומטיות למנות מושלמות, סימנס. העצמאות חשובה לבריאות. קלנועית אפיקים, כוכבית 9901. יפן מציינת היום עשור לאסון הצונאמי שהוביל גם לתקלה הרסנית והמבעיתה בתחנת הכור הגרעיני בפוקושימה. איתמר מאיר יצא היום במוסף גלובלי שישודר בחדשות הערב, חוזר לאותם אנשים, לאותם מראות שבאמת הדהימו את העולם לפני עשור. כן, תשמעי, אני הייתי אז כתב חוץ בערוץ אחד עליו השלום, אני זוכר את התמונות, זה היה משהו בלתי נתפס. זה גם קצת ניפץ את מה שחשבנו כולנו, איך שצונאמי אמור להיראות עם איזה גל עצום ששוטף. זה לא היה גל גבוה, זה פשוט האוקיינוס נשפח אל תוך יפן. האוקיינוס פשוט נכנס אל תוך היבשה, קילומטרים עד שהמים איבדו את האנרגיה שלהם ונסוגו בחזרה. ההרס היה עצום. מדובר על עשרות אלפי תושבים, יותר מ-20 אלף תושבים שמתו באסון הזה, וכמובן אותו נזק לשלושה כורים גרעיניים בפוקושימה דייצ'י, שזו שמה של התחנה הגרעינית, שלושה כורים גרעיניים שלמעשה החל שם תהליך של התחממות. נפגעו שבועות המים, הכורים התחממו ונהיה תהליך של התחה, וזה גרם באמת לכל מיני מחשבות מבעיתות, כמו שאמרת, את יודעת, זיכרונות מצ'רנוביל. באמת לא ידענו איפה נהיה עוד 10 שנים, לא ידענו איך ייראה האסון הזה, כמה קרינה תצא, זה משהו שאי אפשר לשלוט עליו, שקשה מאוד להעריך מה היו ההשלכות שלו. כרגע אפשר לומר שהמצב שם הוא פחות גרוע ממה שחששנו שהוא יהיה, רמת הקרינה יחסית נמוכה, הייתה רעידה לפני חודש, מה שיגביר עוד יותר את החשש מהחזרה של יפן. יפן רוצה לחזור להפעיל את הכורים הגרעיניים שלה. יש לה עשרות כורים גרעיניים, רק 9 פועלים כיום. ויש כרגע לחץ מצד תעשיינים להפעיל את הכורים בחזרה, ומצד שני לחץ מצד הציבור להירגע עם העניין הזה. זה צילק את היפנים, לא רק את מי שגר באזור האסון, בפוקושימה, במיאגי, בסנדאי, גם את האנשים בטוקיו. אבל מה דחוף להם כל כך לחזור להפעיל את הכורים? יפן זו מדינה שנשענת 30% מהאנרגיה שלה בזמן האסון הגיעו מכורים גרעיניים. זו הייתה האסטרטגיה שלה להפיח את הפריפריה שלה, אוקיי? לספק אנרגיה לפריפריה היפנית, לגרום לתושבים הצעירים להישאר בפריפריה ולא להתרכז כולם בערים הגדולות. והאסון הזה למעשה טרפד ליפן את האסטרטגיה, שיבש התוכניות, נדון מזה גם בכתבה היום, כמובן במוסף גלובלי, הנה קטע ממנה. יאסו טקמצו איבד את אשתו כשגלי הצונאמי היכו בחופי יפן. גופתה לא נמצאה מעולם. כשנתיים אחרי האסון, החליט שהוא לא יושב עוד בחיבוק ידיים והוציא רישיון צלילה כדי שיוכל לחפש את שרידי אהובתו בעצמו. まあ今まで捜索とかいろいろしてるんですけども、妻のものはまだ見つかってはいないですね。他にはいろんなアルバムだったり衣類だったり。 ב-11 במרס 2011 עמדנו פעורי פה לנוכח המראות הבלתי נתפסים שהגיעו מיפן. רעש אדמה אדיר בעוצמה של 9 דרגות, החזק ביותר באזור מאז ומעולם, יצר גלי צונאמי ששטפו את החופים הצפון-מזרחיים של האי הגדול הונשו.
פה גם דיברנו, שוחחנו גם עם אנשים שהיו שם בזמן האסון ואחרי האסון, הגיעו להגיש סיוע, שחזרנו איתם את החוויה, דיברנו קצת על מה האירוע הזה עשה לעם היפני. למרבה ההפתעה, הוא לא באמת שינה את העם היפני כפי שאת יודעת, אפשר ישר לקפוץ ולומר. הוא השפיע על היפנים, הוא טלטל אותם, זעזע אותם, אבל איך אמרו לי, אחד המוריינים בכתבה, המוריינת אמרה לי, היפנים ממשיכים קדימה, כל הזמן. קרה, אין מה לעשות, זה הטבע, זו מדינה שהתמודדה ותתמודד עוד אין ספור פעמים עם אסונות טבע. לא רק רעשי אדמה, צונמי, הרי געש, סופות טרופיות. היפנים יודעים טוב מאוד איך להמשיך הלאה, להתחדש, אבל כמובן שהאסון הזה צילק את המדינה הזאת כנראה לעד. מדהים, שפשוט איזה משפט מדהים. נמשיך הלאה, בסדר, כאילו לא היה פה אסון שהוביל למותם של 20,000 איש. איתמר מאירי, תודה רבה. תודה, מאיה. תושבי הגליל התחתון יוצאים לבחירות, זאת אומרת להיות מערכה קשה, חסרת רחמים, ובסופה המועצה האזורית תקבל שם חדש. שלום ניצן פלג, ראש המועצה האזורית הגליל התחתון, עוד אפשר לקרוא לכם ככה, נכון? קודם כל כן, בוודאי. שלום ואחר הצהריים טובים לכל הצופים כמובן. אז מה הייתה הבעיה עם השם? קודם כל השם הוא חלק מאיזשהו תהליך אסטרטגי ארוך שאנחנו מובילים בשנתיים האחרונות, בשנתיים וקצת שאני ככה יושב בכיסא ראש המועצה. תהליך אסטרטגי שאנחנו בעצם מקדמים בכל התחומים ברחבי המועצה, מבחינה ארגונית ותכנים ונושאים שאנחנו מובילים כאן באזור שלנו, כולל סדנת כתיבת חזון שעשינו בשנה החולפת, ובאמת חלק מהתהליך האסטרטגי, אפשר לומר החליפה מעל כל הגוף הזה שאנחנו מקדמים, זה באמת רענון וחידוש של השם של המועצה שלנו, שבאמת חגגה בשנה האחרונה 70 שנה להיווסדה. אתה שמעת מתושבים שהיו להם בעיות עם השם? כמובן. קודם כל גם אני, אמנם אני, בחורים, אני דור שלישי במושב שדמות דבורה בגליל התחתון, מגדל דור רביעי, אז אני מכיר את החיבור לאזור שלנו, האזור המדהים הזה, אחד האזורים הכי יפים בארץ, במיוחד בעונה הזו של השנה. וכן, כמי שבא קצת מעולם התיירות, אז המילה תחתון לצד המילה גליל, היא עושה קצת קונוטציות שליליות. אגב, אני אומר עוד פעם, אם תסתכלו קצת על מועצות האזוריות בכל המרחב בצפון, תראו מועצות כמו הגליל העליון ומרום גליל ומשגב ומבואות חרמון. כן, אבל כמו שיש גליל עליון, אתם גליל תחתון, זה גיאוגרפיה. נכון, אז קודם כל גם הגיאוגרפיה היא לא מדויקת. הגליל התחתון מבחינת המיקום הגיאוגרפי שלו מתחיל מאזור כרמיאל ודרומה ומיוקנעם ומזרחה. אוקיי. המועצה שלנו יושבת בחלק הדרום-מזרחי שלה. ואגב, אני יכול לומר שרק בערוץ שלכם, ביום שני האחרון, היה איזשהו דיווח על אירוע פשיעה נוראי של איזה גבר שעשה מעשה סדום בילדה בת שבע, אחד מיישובי הגליל התחתון. זה לא אצלנו, וזה קורה כל הזמן, חדשות לבקרים בכל ערוצי התקשורת. אז אתם הולכים להחליף, אבל מבקשים רק להחליף את השם התחתון, לא את הגליל. איזה הצעות כבר קיבלתם? אתה יכול לחלוק איתנו? אז קודם כל יפה, נכון. אז באמת ביום ראשון מליאת המועצה קיבלה ברוב מוחלט את ההחלטה, מה שנקרא להישאר עם הגליל ולהיפטר או להיפרד מהתחתון. אנחנו עדיין מועצה שנהיה בגליל תחתון, אבל כן אנחנו רוצים לרענן את השם. אז איזה שמות יש? הצלנו באמת איזשהו קמפיין אתמול, הצלנו קמפיין אתמול, ואנחנו עושים שיתוף ציבור, יהיה גם יום חגיגי שהציבור יבחר את השם שירצה בו. עלו השמות, הרבה מאוד שמות, כמו שער הגליל, קדמת הגליל, לב הגליל, שדות הגליל, גבעות הגליל, פני הגליל, הרבה מאוד, באמת הרבה מאוד שמות יפים שכל הזמן זורמים אליי, לוואטסאפ, למייל, גם לאתר המועצה. יש לך כבר פייבורית? רק אנחנו מדברים פה, אף אחד לא שומע. יש לך כבר פייבורית? אני לא. אני נותן לציבור, אני נותן לציבור לבחור. מבחינתי, ברגע שהשארנו את המילה גליל, מבחינתי זה בסדר גמור. אם תהיה תוצאה מאוד מאוד קרובה, אם תהיה תוצאה מאוד מאוד צמודה, אתם תשקלו רוטציה? או שזה ירד מהפרק? אני מקווה מאוד שהבחירות שנעשה לשם של המועצה, אי שם בחודש יוני-יולי, אני מאמין, זה יהיה הבחירות האחרונות שנעשה בארבע שנים הקרובות, ולא נצטרך פה להתעסק ברוטציות וכו'. לתפילה הזאת כולנו מצטרפים. לסיום, אתה חושב שהשינוי הזה של השם באמת ישנה משהו בהוואי של המועצה, באופי שלה, באיך שרואים אותה מבחוץ? כן, לחלוטין. קודם כל זה גם סקרים מקצועיים שעשינו, סקרים גם ברמה הארצית, גם ברמה המקומית. רק רבע מתושבי המועצה מרגישים זהות מלאה עם השם שלה. במרחב הארצי כולו, בסקר שעשינו, זה נתפס באמת כמשהו שהוא נחות יותר, שפה יש חיים לכאורה פחות טובים,
אין לי ספק שזה ירענן, זה יחדש, זה ישים זרקורים על המועצה, יביא לנו עוד תנועה, עוד טראפיק, עוד משקיעים. אני חושב שזה בהחלט יעשה טוב למועצה שלנו, כחלק עוד פעם מתהליך אסטרטגי שלם שאנחנו מובילים פה. ניצן פלג, ראש המועצה האזורית גליל תחתון, לא לעוד הרבה זמן, תודה רבה לך. תודה רבה. לקראת סיום, רואי קייס עם הסיפור של המשולש המסקרן בזמן האחרון, ישראל, סוריה ורוסיה. איך המדינות הללו מצליחות להפציץ שטחים סורים בלילה ובבוקר לעשות עסקים. הנה פרק נוסף בסדרה השכונה שלנו, כאן חדשות בדיגיטל. זוכרים את התקיפות בסוריה לפני שבועיים? זה היה בחדשות. בטח פספסתם. وردنا الان مراسل الاخباريه دفاعاتنا الجويه تتصدى لعدوان اسرائيلي في اجواء محيط مدينه دمشق. لفي بيرسوميم زارين اسرائيل توقفت بسوريا متى شبالا وזה לא התחיל אתמול. התושבים בדמשק כבר רגילים. لقد انتصر على العدوان الاسرائيلي والدليل على ذلك ان الشعب السوري متواجد في ساحه المعركه. אז איך קורה שישראל מפציצה כבר יותר מעשור מטרות מעבר לגבול בלי יותר מידי התנגדות מצד אסד? להזכירכם, אנחנו מדברים על רודן שזכה לכינוי הקצב מדמשק, ולא רק שהוא לא מחזיר, אנחנו עוד עוזרים לו עם חיסונים. אנחנו נדע ידנו על קלבנו כלמה ג'רע קצף ישראלי ונסתطيع ان نحاكم بشار الاسد كخائن لانه لا يرد. אז משהו קורה בין ישראל לסוריה, אבל איך זה קורה תחת הפצצות? מה תפקידה של רוסיה בסיפור? והאם יש סיכוי שאסד, רוצח ההמונים, יחיד לשיר שיר לשלום? בואו נתחיל. למי שזוכר, לפני עשור, ישראל וסוריה כמעט חתמו על הסכם שלום בתיווך אמריקני. זה לא איזה סוד או משהו. באותה תקופה הדיל היה הגולן תמורת איראן. ישראל תוותר על הגולן או על חלק ממנו, ובתמורה אסד יתנתק מאיראן ומחיזבאללה. הסכם השלום הזה כבר שייך לפח הזבל של ההיסטוריה. אבל בשנים האחרונות אנחנו עדים למשולש רומנטי שמצליח כנגד כל הסיכויים. ישראל, רוסיה, סוריה. עד כמה הקשרים בין הצדדים מתהדקים? לפני שנתיים, קצת לפני הבחירות הראשונות, כולנו הופתענו כשרוסיה סייעה להחזיר את עצמותיו של זכריה באום זיכרונו לברכה מסוריה. לאחרונה אפשר לטעון שיש התחממות נוספת ביחסים האלה. דיווחים על מאמצים רוסים להשיב את עצמותיו של המרגל אלי כהן זיכרונו לברכה, וסיאסים, עסקת חילופי האסירים האחרונה שבמסגרתה ישראל רכשה חיסונים רוסים בעבור אסד. עסק לא רע לכולם. أفرج النظام السوري عن الفتاة الإسرائيلية التي اجتازت الحدود باتجاه الأراضي السورية، وذلك خلال صفقة تبادل بين سوريا وإسرائيل برعاية روسية. سيمو לב למה שקורה בגבול הצפוני שלנו בשנים האחרונות. לאורך כל מלחמת האזרחים בסוריה, ישראל התערבה רק כדי לפגוע במטרות של איראן ושל חיזבאללה. היא לא באמת ניסתה לפגוע במשטר אסד. זאת המדיניות הברורה שאני מוביל מזה שנים. לא נאפשר התבססות איראנית צבאית נגדנו בסוריה, ולא נאפשר שום ניסיון של תקיפה נגדנו משטח סוריה. התקיפות הישראליות בסוריה לא באות לאסד בטוב, בעיקר בגלל שזה פוגע לו בתדמית. אבל למרות הכל, התגובה הסורית בדרך כלל נגמרת בזיקוקים של נ"מ שלא פוגעים בשום דבר. סביר להניח שבטהרן ובדחיה היו רוצים לראות משהו יותר משמעותי, אחרי שסייעו לו יחד עם פוטין לשרוד בארמון. אז למה אסד לא מגיב כמו שאמור להגיב רודן שמותקף על בסיס שבועי? אז זהו, שלבשאר קצת נמאס מהנוכחות הזרה בסוריה. כל מי שסייע לו מצפה לקבל נתח עסיסי. האיראנים רוצים בסיס קדמי מול ישראל ומתחילים להתייחס לסוריה כמו לחצר האחורית שלהם. ואסד הוא חייב להם כל כך הרבה שפשוט אין לו ברירה. فهناك فصولا ستكتب عن اصدقائنا عن ايران والامام خامنئي عن روسيا والرئيس بوتين عن حزب الله عن حزب الله والسيد حسن نصر الله في بونخناس المثلث الرومانتي لفولا بوتين الباترون של משטר אסד מתווך בינו לבין ישראל וכולם מרוצים. הרוסים נהנים מהמעמד של המעצמה שמנהלת את המזרח התיכון. ישראל מקבלת אור ירוק להפציץ מטרות איראניות על אדמת סוריה. ואסד, הוא צופה בשקט בהתבססות האיראנית בסוריה, שחוטפת שוב ושוב מכות מהשמיים. בצורה קצת הזויה, הפוקר הזה של המזרח התיכון, השחקן עם היד הכי חלשה, הצליח לתמרן את כולם. I'm worried by all things you have mentioned most. imminent and immediate is the coming fall, I hope, of Assad. היום?
אף אחד לא יעיז להמר נגד בשאר. מהצד שלנו, האינטרס להעדיף את האסד ברור. קחו דוגמה ברורה וכואבת. בעזה מוחזקים ישראלים מזה מספר שנים, ואחרי כל הדיבורים הם עדיין שם. מנגד, כשרוצים לעשות דיל עם סוריה, מרימים טלפון לפוטין, והופ, אסד בעניין. זה בטח לא היה אפשרי אם אל-קאידה או דאש היו משתלטים על סוריה. אבל זה הזמן לשאול, האם לא נחצה פה גבול ברמה המוסרית? והאם ראוי שישראל תעבוד עם צורר שאחראי למותם של מאות אלפי בני אדם? ברור שבמזרח התיכון קשה למצוא חברים נורמנים. ועדיין, לא עם כל אחד, מומלץ לנגב חומוס בדמשק. עד כאן מאיתנו. ביום ראשון נחזור עם עוד תוכנית בארבע ורבע כרגיל. שיהיה לכם ולכן סוף שבוע מצוין, ואין דרך טובה יותר להתחיל אותו מאיתכם. אורי לוי ושרון וקסלר, ערב טוב חברים.